באו אנשים, התקשרו אליי, אמרו לי, אנחנו חפשים XYZ, דירה עם נתונים מאוד מסוימים, רק קומה ראשונה ורק קומה שנייה. זה מה שאנחנו רוצים. אני אומר, שמע, אני לא מוצא כזאת דירה בקומה ראשונה ושנייה, אבל יש לי כזאת דירה בקומה שלישית. אומרים לי, לא, קומה שלישית לא, רק ראשונה ושנייה. הסלון בדיוק בגודל שאתם רוצים, החללים בדיוק כמו שאתם רוצים, המטבח, הסורגים, החנייה לאיפה שאתם רוצים. הבית הזה מתאים לכם בול, לא רוצים קומה שלישית. קשרתי אליי, אמרתי, אתה בא אלייך עכשיו הביתה עם האוטו, אני רוצה שתראי את הבית הזה. מה אכפת לך? תעשי לי טובה, תראי את הבית הזה. אל תקני אותו. באו, ראו את הבית. נכנסים, בוא נשמע, זה בדיוק מה שאני רוצה. זה אחד לאחד, זה החלום שלי, רק קומה שלישית. כמובן שהם ניסו את מזלם בעוד שבוע למצוא עוד קומה ראשונה וקומה שנייה, ובסוף הם קנו את הדירה ב1,850,000. המוכר הסכים לסגור ב1.8. לא סתם הם שילמו את המחיר הזה, אני מכיר אותם. הייתי איתם בהמון דירות. אין יותר מוכנים מהם לעסקה, אם אין מתווך פה. האם הזוג הזה יקנה דירה בקומה שלישית? במודעות ביד 2, קומה שלישית לא נכנסים. ואני חושב שאם הוא ימכור את הדירה, זה יהיה לו קל. יש כל כך הרבה אתגרים ומכשולים בתהליך הזה, שצריך לפתור אותם, אז אתה צריך פה מישהו שיודע להוביל את זה.